מילה אחד, רק שתדעו, יש לנו גם מסיכות שלנו, מסיכות בואו לפה בבקשה, שלושתם, תבואו לפה. האדירים המנצחים, שלוש מקומות ראשונות, יוכלו להילחם על לבם של המסיכות. תעשו סיבוב בבקשה. מסיכת דריה, כפיים. מסיכת הלגה ומסיכה סוניה הקטנה. אחרי עידוד של מסיכות, אף אחד לא מרוצה. וואלה, אנחנו זוכרים, כן? מפסיד או מפסיד? האם אתם מוכנים? חייב להיות נקי. האם אתם מוכנים? 10 פגיעות, קרב! ועכשיו איך שאתם תראו, המצב הוא הפוך. ה-NFC הוא מחזיק חרב ביד ימין, וארמדה מחזיקה ביד שמאל. אמיר בוגנה, מי שמציג חרב בצד שמאל, לבוש בכחול לבן, יש לו נטייה לא ליפול. בקרבות פציפיות, הוא אחד הלוחמים הטובים, יש לו חוש טבעי לעמוד. זה המאפיין הכי חשוב שיש לנו. הצבעים שאתם רואים על מגן של פאבל, חום וסתום, זה צבעים של מועדון, שלנו מועדון ומציג. מועדון שהוקם לפני שנתיים וחצי. טופאי! בואו נראה. האם אתם חושבים שפאבל ניצח את הסיבוב? האם אתם חושבים שאמיר מחיפה ניצח את הסיבוב? נשאל את המקום. לקהל גם יש נטייה תמיד לנחש מי המנצח. רק הפעם. מה זה? גם אמיר מנצח 10-7, כפיים. בינתיים אני מבקש, מזמין, מברך, לטייל בכל המתחמים, להיכנס לזירה של הילדים.